בניסן, בניסן נגלו ובניסן עתידים להיגאל. כנראה פה באמת שורה של טבלאות מאוד מעניינות, גם לשבת החודש וכמובן גם לחודש ניסן והשנה. אם כן, טבלאות מאוד מעניינות, משמעותיות, ובתקווה שבאמת כך יהיה. כן, מה שאנחנו חיפשנו בטבלה הזאת מאוד מעניין. חיפשנו את ניסן, החודש שלנו, ניסן, ובתשע"ט, לא יאומן, יצא בספר במדבר, פרק כ"ח, רק פרק כ"ח, 14 אותיות בשורה. ופשוט זה המקום היחיד שעשה כבר הקדישה הכי טובה שניסן עם תשע"ט. ורצינו לבאר אם יש סיכויים למשיח, כן, הופיע משיח. יחד עם זה, הפסוקים ממש בחודש הראשון, ב-14 לחודש, וכל התיאור, ב-15 לחודש הזה, חג שבעת ימים, מצות יאכל, גם ראשון מכל הקודשן, פשוט לא יאומן. מקום כזה, שטח כל כך קטן. ובספק זה משמעותי, דוקטור רוטנברג, שזו הטבלה שאנחנו משתמשים בה, זו רבי שבא שימה, ראית את התופעה של ידידי, הוא אמר באמת שספר אחד, גישות הכי טובות, הן הכי משמעותיות, הן מסטטיסטיקה. מה גם שממש יוצפו עם משיח. וחשבנו, אם משיח מופיע, איפה התשובה? אז תכף נראה את אותה טבלה, ב-13 אותיות, כן, בשורה, מה יוצא פה? התשובה. משיח, עם תשע"ט, אותם פסוקים, ניסן, הכל מופיע פה. לא יאומן, רוצים משיח התשובה, וזה 13 אותיות, אחד, אהבה, מספר לא פשוט. כן, טבלות מאוד מעניינות, תיתן השם באמת שנעשה תשובה, התשובה כתוב בכנסת. התשובה, חודש ניסן, ניסן נגלו, עתידים לגאל, אבל כפי שהרמב״ם אומר, ניסן נגלים בתשובה. ככה שיש לנו פה עוד טבלאות מעניינות שגם קשורות לאותו זמן. חיפשנו את תשע"ט פסח. שזה פעם אחת יש את תשע"ט פסח, בהגבלה יש לנו את בן ישי, אפילו גם בפסוקים שקשורים, בדיוק בפסוקים, את חג המצות, תשמור. וגם התשובה, דילוג קטן ביותר, שהדילוג הכי קטן בתורה של התשובה. זה בדיוק בפרשה שפרעה רדף אחרי בני ישראל, פרעה הקריב, והמדרש אומר גם הזוהר, מה זה הקריב? קרא, ולהקריב את לב ישראל לתשובה, לא יאומן, מופיע פה גם, ממש מופיע כאן. ואליהו, כיוון שיבוא עם משיח יחד ב... מעניין שיש פה גם פורים, כי פורים זאת היא הכנה, אמרנו כבר שפורים זה הכנה לפסח, 30 יום לפני הפסח. הלכות פסח. משה ואליהו מופיע פה, מופיע עוד פעם משיח, משיח בן דוד, משיח בן יוסף. מעניין שמופיע פה סתר הגאולה, אולי גאולה נסתרת שמופיעה פה. פה צבא מאוד מעניין שיש פה הגבלות, כן, יש הגבלות של פסח תשע"ט עם בן ישי, ומינימלי, שזה בעצם מה שקובע. תשובה, טבלה משמעותית. כן, ממשיכים הלאה, עוד פעם יש פה את חג המצות. תשמור, שבת ימים תאכל לכם מצות, ולשם אלוקיך, ועוד פעם כאן משיח, פה המקדש מופיע, גם בן ישי, ועוד פעם התשובה, אותה תשובה, במקום אחר, מעניין ליומן, ותשע"ט פסח, פסח תשע"ט, מה זה אותו מיקום שקודם, לא אותו מיקום, אותו טבלה, אבל מיקום אחר שמוסיפה פה עוד דברים, את המקדש, שהייתה, זהו. והמעניין שמה שמופיע פה, רמז זה גוג ומגוג, מי יודע מה הקשר, אבל כמו שלמיין כתוב, כי תבוא מלכה ועשיכם עצרתכם, והריותם בחזה צור ונזכר מפני השם, והספרי אומר שזה מלחמת גוג ומגוג. מתיתיהו מופיע פה, כפי שאמרנו עוד פעם, בגלל שגוג ומגוג, כך אומר ניס אתחר, החנוכה, באמת החנוכה מחנכת לקראתו, בגלל שזה אותו סוג מלחמה בארץ, וגם רוחנית וגם גשמית, כמו שהיום, הערב רב, וגם מלחמה גשמית עם הטרור. ממשיכים הלאה, רואים פה
עוד פעם תפשיד לתת בצורה אחרת קצת, כן? מעניין. גם פה המבן נשאר לבד עם התשובה והגאולה, כן? של יאו, כמה צורה קצת יותר בולטת, אבל הכל בעצם זה דבר. עוד פעם שרואים פה טבלה מפורסמת באה ב-A, תפשיד לתת שיהיה הקס, אז באמת ראינו שזה מופיע פה גם עם ישראל, ועוד פעם תשובה מופיעה, מעניין, ובן ישי מופיעה, אליהו, גאולה, מה? עוד פעם מלמד שהשנה הזאת דריה לגאולה, רק צריך את התשובה. מסתכלים פה, וגם פה יש, יבוא משיח, אין, תפשינת, דילוג מאוד קטן של בית המשיח, אבל עוד פעם בתשובה, כן, לא יאומן, גם אותו עניין, כן, שממשיכים הלאה, רואים פה גם דברים מעניינים, גם תפשינ"ח, אמרנו ששני התחקים נכונים, מביאת אדם הראשון, זה תפשינ"ח, ומביאת עולם, תפשינ"ח, אבל לכאן שמופיע משיח, אז כמובן שמופיע גם זה. מעניין עוד פעם שיש לנו רמז שמפורים, גם תהליך באמת שהתחיל פורים, לא נגמר ממש תהליך, מאוד מעניין. שמפורים עד פסח, עד הגאולה, אבל צריך את התשובה, מאוד מעניין, בכל פעם אחת, בתורה יבוא משיח, יבוא את הגאולה, סבלות מאוד משמעותיות, ובעצם לדעתי, אחד הדברים המעניינים ביותר זה, פשוט לא יאומן, מוצאים את תפשט, ניסן, ובדיוק בפסוקים של התורה על הפסח, ובדיוק מופיע משיח, וגם מופיע, כפי שראינו ממש, מופיעה התשובה בחלוקה ל-13 אותיות. הנה פה רואים את התשובה, ניסן, הן טבלות מעניינות וחשובות ביותר, באמת ייתן השם שבאמת נבין שאנחנו עכשיו בזמן מאוד משמעותי, שבת החודש היא מכינה, חודש ניסן, וניסן יגלו וניסן עתידים להיגאל, יש לנו פה ממש את הכל, כן, טבלות חשובות ואקטואליות, בשבת החודש תשע"ט, ניסן תשע"ט.